עושים הכל כדי שתרגיש טוב. שיחתך חשובה לנו, לעברית הקש אחד. לידיעתך, חלק מהשיחות מביכות לצורך התשה של נציגנו. נא להקיש מספר זהות. לסיום, הקש כוכבית. נא להקיש תאריך לידה. לסיום, הקש כוכבית. נא להקיש את מספר הפעמים שניסית להתקשר אלינו. לסיום, הקש כוכבית. הקש ככה סתם כוכבית. לסיום, הקש סולמית. עושים הכל כדי שתרגיש טוב. נא להקיש קוד סודי. אם אין ברשותך קוד סודי, הקש סיסמה. אם אין ברשותך סיסמה, אנא הקש קוד סודי. המערכת ממתינה לבחירתכם. נא ללחוץ על מספר רנדומלי. המספר שהוקש שגוי. זה מספר רנדומלי. עושים הכל כדי שתרגיש טוב. חדש, שירות זהוי קולי. נא לומר בקול ברור, אבקש לזהות אותי באמצעות הקול שלי. אבקש לזהות אותי באמצעות הקול שלי. לא הבנו את הקול. אבקש לזהות אותי לא הבנו את הקול. אבקש לזהות הכל אותי... הכל נקלט בהצלחה. לקול שהתקבל במערכת אין קוד סודי. חבל. עושים הכל כדי שתרגיש טוב. אם ברצונך שנציגנו יחזרו אליך, השאר מספר טלפון ונחזור אליך בדיוק כשתצליח להירדם. לחזרה לתפריט הראשי, הקש הבא. לחזרה לתפריט הראשי, הקש. החלטנו להחזיר אותך לתפריט הראשי על דעת עצמנו. שיחתך חשובה לנו. לעברית, הקש אחת. חשבת שאנחנו עונים עכשיו. אז זהו, שלום. עושים הכל כדי שתרגיש טוב. ועכשיו לרגע ההכנעה המסורתי. על מנת לא להיות חולה, הקש כוכבית. המספר שהוקש שגוי. חבל. שיחתך חשובה לנו. לעברית, הקש אחת. שירות לכולנו שלום, במה אוכל לעזור? סליחה על ההמתנה. הלו? עושים הכל כדי שתרגיש טוב.